אז השיעור מוקדש לעילוי נשמת הינדה ברכה בת יצחק אשר. טוב, ברוך השם שנפגשים אחרי השבוע גם הנפלא שבו גם אצלנו בקרוב שהיה את האירוע של הכולל למעלה, גם בעזרת השם אצלנו בקרוב יהיה עוד הרבה שנים בעזרת השם שהכל יגדל ויפרה. אנחנו נתחיל דווקא קצת מפרשת שבוע, נקודה ככה מאוד מעניינת. פרשת השבוע, פרשת בעלותך, מוזכרת המילה מנורה 4 פעמים. פעמיים הוא מוזכרת בנורה עם ו', פעם מוזכרת בלא ו'. פעמיים, כתוב פעם מנורה עם ו', פעם מנורה בלא ו'. ויש שאלה, למה זה רומז? מה באמת הנקודה הזאת שפעמיים עם ו', פעמיים בלא ו'? אז ידוע שהיה, מי שרואה ברחבי התלמוד, ידוע שהיה 4 מנורות שנעשו. היה את המנורה הראשונה שנעשית כהלכתה, שמשה רבנו עשה אותה וכו', שזו המנורה שהייתה במשכן, הייתה בבית ראשון, וחלק מזמן של בית שני. והמנורה הזאת הייתה מנורה שהייתה כשרה למהדרין, לפי כל הדעות, לפי כל השיטות, והייתה אסורה מזהב, כי זו הייתה מנורה שתהיה מזהב. אז זו הייתה המנורה הראשונה. מנורה השנייה הייתה, כאשר החשמונאים היה נסח פח השמן, שהחשמונאים הגיעו, אז הגמרא מספרת, יש גמרא מאוד מעניינת במסכת מנחות דף כ"ח. הגמרא מנחות כ"ח מספרת שהגיעו החשמונאים, לא היה מנורה, מנורת הזהב נלקחה, או נטמעה, או נלקחה, ואי אפשר היה להשתמש בה. ברור תראה מה, כן. אז מה עשו? אז עשו מנורה שהיה עשויה משיפודי עץ, ואחר כך שירו טיפה, עשו אותה מנחושת, ושישירו יותר, עשו אותה מזהב. אז לכאורה רואים שהיה 2 מנורות שנעשו כהלכתן, שזו המנורה הראשונה והמנורה האחרונה. אז זה המנורה עם ו'. ושתי המנורות שהיו באמצע, שהן לא היו לכתחילה, הם היו משיפודים, היו מעץ, היו מצובים, ועליהם מנורה בלי ו'. לא היה 10 מנורות, כי רואים שהיה 10 מנורות, 10 שולחנות. 10 מנורות שהיה את השלמה. שזה מסביב רק המנורה שלנו. זה הנוספות. כן, הנוספות. המנורה העיקרית אני מדבר. הם לא היו נראות אותו דבר המנורות הנוספות? הן היו קטנות יותר. היא הייתה את הגודל שלה. הייתה גדולה. זה היה רק 4. כן, כן היו 4. אז לכן 10 שולחנות. כשרות, 2 שהיו בדיעבד. זה כמה שאתה מצב כזה. ובאמת רואים בנקודה אחת, וזה באמת גם קשור אלינו, כתוב בעלותך את הנרות, אומר רש"י, שכותב בכמה מקומות, שבעלותך את הנרות, שלמעשה, מה זה בעלותך את הנרות? הוא אומר שצריך, כשמדליקים את הנר, אז צריכים להדליק אותו בתפתילה, בצורה כזאת שהנר אחר כך יעלה למעלה, יעלה לבד. שזה השלבת. כן, שהשלבת תעלה לבד אחר כך. אז באמת רואים בעלי המושג, יש ספר שכתב אותו חנן פורת, זוכרים את חנן פורת? יקר, כן, הוא תמיד חכם. אז חנן פורת יש לו ספר נקרא מעט מהאור, שהוא מכיר את הספר שלו, כן. כן, אז הוא מביא רעיון יפה על הנקודה הזאת, הוא אומר שמעט, הנקודה הזאת של בעלותך את הנרות, הוא אומר זה דרך בעבודת השם. בעבודת השם בהתחלה, זה גם רעיון של הרב קוק למעשה, הרב קוק היה קוק כאן, כותב את זה. הרעיון בעבודת השם שבהתחלה זה קשה. כמו פה נניח יש שיעור, אדם קשור בהתחלה לבוא, לצאת מהבית, להתאמץ וכו'. אבל אחר כך, שכאשר אדם מתרגל ונהנה, אז כבר זה עולה מאליו, זה פורץ מאליו. כלומר, עבודת השם כבר לא צריך שיהיה בקושי, אלא זה יהיה בהתלהבות ובאופן טבעי וספונטני. אז לכן, זה הנקודה, שהרי נר מצווה בתורה אור, כן, הנורא משמשת, לנו למעשה משמשת את התורה, התורה שבעל פה, כן, כמו שכותב רבי יששכר. אז לכן למעשה אנחנו רואים מפה שאת הנושא של עבודת השם בהתחלה מתחילים קשה, גם שיעור אדם הולך בהתחלה מגיע, קשה, לא הולך, אבל בסוף, כשמתרגלים, אי אפשר להפסיק אי אפשר, איך יש בעיה, לא נפסיק לשיר, כן, אז תורה זה שירה, כן, תורה זה שירה, אחד מה, כן, ואתה קיבלו לכם את השירה.
היום מתעסק בנושא של דווקא חושן משפט. כן, היום אנחנו עמוד של חושן משפט, כי עוד יש לנו בערב בבית דין שלנו היום איזה דין תורה מאוד גדול, על 25 מיליון שקל. כן, יש לנו דין תורה. אז אמרתי, רציתי, שבוע שעבר היה שבועות, אז דיברנו נושאים של שבועות. אנחנו נדבר השבוע על נושא של חושן משפט, שאלה מאוד מעניינת, מאוד מציאה, מאוד טריוויאלית, שקיימת, ואנחנו נראה מה ההתייחסות ההלכתית לשאלה הזאת. השאלה הזו היא כזו. זה המשפט? זה הסיפור של המשפט? לא, המשפט זה לא. המשפט היא, בעזרת השם, שנוציא פסק דין, זה יהיה, כנראה זה משפט מאוד מורכב, כן? כן, זה יזכה שכנים שם, כן. יזכה שכנים. אבל פה זה נושא, כן, אולי בעזרת השם, אם נכתוב את כמובן, זה יהיה, שעושים פסק דין, אז אולי בעזרת השם אנחנו נביא את מה שנאמר שם, כמובן בלי שמות. אבל על כל פנים, יש שאלה מאוד קיימת, ממש מצויה, שאדם יש לו ילדים קטנים פחות מגיל בר מצווה, והילדים הקטנים האלה הוא הולך איתם האבא לסופר, או האמא הולכת איתם לסופר, והילד מגיע בדברים ושובר אותם. או שהילד משחק כדורגל, בועט בכדור ושובר זכוכית. או שני ילדים רבים או משהו, קטנים, קטנים כמובן, לא בר מצווה, קטנים בכמובן. ילדים מזיקים בבית ספר, מזיקים בבית ספר, עושים הרבה פעולות של ההזק, ונשאלת השאלה אם יש חיוב הלכתי בדיני חושן משפט על ההורים לשלם עבור הנזק שעשו ילדים. והשאלה הזאת היא לא פעם ולא פעמיים ולא עשרות פעמים, נשאלתי עליה בווקציות שונות, והשאלה הזו היא שאלה שצריך באמת ראוי לבית המדרש החשוב הזה, שבאמת השאלה הזאת תעלה פה ונדבר עליה ונראה את הנקודות, מה כותבים רבותינו מן הראשונים על האחרונים. למעשה המקור של הדין הזה, של קטן שהזיק, מופיע בסדר נזיקים במסכת בבא קמא. המשנה הוא מביאה בדף פ"ז, אתם לומדים בבא קמא, נכון? 3 פגיעתם רעה, זה עבד, קטן ואישה. 3 אנשים שאם הם הזיקו, הפגיעה שלהם רעה כי כסף לא תראה מהם. החלוקה למעשה, ואם הזיקו אותם, חייבים. ואם הזיקו אותם, חייבים לשלם, בדיוק, כן. אבל הם שהזיקו, פטורים. מה פטורים? מה זה פטור? אז האישה, קודם כל, שכל מה שקנתה האישה, קנתה בעלה. היום השאלה לא מתעסקת דווקא באישה, היום השאלה משתנה המציאות על בעניין אישה, אבל במשנה בזמן שהאישה הייתה תלויה כלכלית בבעל באופן מוחלט, כן, וכל מעשה ידיה היו לבעל, ואפילו מעשה ידיה שעשתה על ידי הדוחק, כלומר שהיא עבדה אפילו 2 עבודות, דעת רוב הראשונים, כן, וככה נפסק באבן העזר בסימן פ', שזה לבעל, אז למעשה היא לא בגלל שהיא לא ברת דעת, אלא פשוט מאוד היא לא יכולה לשלם. וכן עבד אותו דבר, מדובר על עבד כנעני, לא עבד עברי כמובן, עבד עברי שהזיק, הוא חייב לשלם, בוודאי. והשלישי שאנחנו נתמקד בו היום זה קטן. קטן שבא והזיק, או משנה את המשנה, פגיעתם רעה והוא פטור. הפשטות של הדברים הוא, כיוון שקטן הוא לא בר דעת, הוא לא בר מצווה, ולא בר עבירה, ולא בר דעת, אז לכן מה? אין מה לחייב אותו. הזיק אותך. ולכן אומרת המשנה שהוא יהיה פטור. הרמב"ם בהלכות חובל ומזיק מביא דברי פשט המשנה ואומר, קטן שהזיק הוא פטור. וככה פוסק גם הראש, רבנו השם, מגדולי הראשונים במאה ה-13. כותב, גם כן, קטן שהזיק, הדין הוא שהוא פטור. כי התורה כפשט פירוש המשנה. וככה נפסק גם בשולחן ערוך, בהלכות גזל גזלה, בסימן ש"ג, בהלכות של משפט, שקטן, שגנב וכו', הוא פטור. ככה זה פשט הראשונים האלה. אבל הדבר הזה לא מוזכר לכולי עלמא. וזה שיטת אור זרוע. כן, אור זרוע. האור זרוע אחד מגדולי הראשונים. הוא מביא דבר מאוד מעניין. הוא מביא גמרא שמספרת סיפור מאוד מעניין. הגמרא מספרת במסכת בבא קמא דף צדיק ח'. מספרת על רפרם אקפה לרב אשי. כן? וחייב אותו לשלם מידית שבנכסיו. מסביר רש"י במסכת בבא קמא, מה היה הסיפור? הגמרא מספרת שלמעשה רפעם שהיה בצעירותו, כך רש"י מסביר, היה בקטנותו יותר נכון, בקטנותו הוא הזיק והוא שרף שטרות של חברו. והגמרא מספרת שכאשר הוא הגדיל, בא רב אשי וחייב אותו לשלם עבור מה שהוא עשה כשהוא הזיק, כשהוא היה קטן.
כלומר, שהוא היה קטן, הוא הזיק, הוא גדל, רב אשי בא ואמר לו, חביבי, אתה חייב לשלם על כל מה שהזקת. אקפי, כפה אותו. אקפי רבינה רב אפה, כפה אותו. אין חוק התיישנות? אין חוק התיישנות. להלכה אין חוק התיישנות. השאלה אם זה כלפי שמיא. השאלה אם זה כלפי שמיא. מידת הדין או חסידות? השאלה אם זה מידת הדין או זה חסידות. הוא כפה אותו. אז הוא כפה אותו. אז אומר האור זרוע, לכן האור זרוע מביא את השיטה, שאומר שקטן שהזיק, מה שכתוב שהוא פטור במשנה, שהוא קטן. אבל שהוא גדול, יש גמרא אחרת שמשלימה לנו. כדברי ירושלמי, דברי תורה אני במקום אחד והשירים במקום אחר. אז לכן, שהוא גדול, הוא צריך לשלם, יכספו את זה. זה לא יכול להיות. למה לא יכול להיות? למה? כי במשנה ישנם שתי קבוצות. חירש שוטה וקטן, ועבד ואישה. ועבד ואישה אומרת הגמרא, כשהם יהיה להם כסף, הם ישלמו. אם המשנה לא כתבה את הקטן בקבוצה של העבד ואישה, אלא בקבוצה של החירש שוטה, סימן שהפטור שלו הוא פטור אמיתי. לא יכול להיות, זה נגד המשנה. צריך לומר שבאור זרוע הוא הבין כנראה שזהו הדין. זאת אומרת, הוא הבין שזהו הדין שהמשנה נקטה, יש מפורסם בתלמודי, לא אז על קירוך. לפעמים המשנה אומר, המשנה עצמה, כי היא מקצרת, דרכה של המשנה לקצר, כדברי הגמרא בפסחים ד' שאולי מדע משנה תלמידו יותר קצרה. אז לפעמים לא אז על קירוך לפעמים. כן, האור זרוע, אתה צודק, האור זרוע. אבל שפה יש שתי קבוצות, המשנה מונה את השנה בקבוצה של החירש ושוטה. סימן שזה פטור אמיתי ולא פטור זמני. אבל אתה רואה שרפא למד, אני לא צריך לראות את הסוגיה שם. רבשי למד, שזה גרוע הדין, זאת אומרת, אתה צודק, זה שהיה נכונה, אבל רואים, זאת אומרת, הגמרא השנייה, כביכול משלימה, אומר שזה כביכול, הם למדו כנראה במשנה, שזה המשך של אותו דבר. האור זרוע היא שיטה מיוחדת, היא שיטה, אגב, כותב החתם סופר, שהשיטה של האור זרוע היא שיטה יחידה. לא, זה לא החתם סופר, כי וייגר כותב בתשובה, הגאון רבי וייגר אומר ששיטת האור זרוע היא שיטה יחידה. צריך להעיר הערה נוספת. האם האור זרוע מבחין בין ילד בגיל 10 לילד בגיל 2? לא, כי הוא תלוי בגיל 13. תכף אנחנו נראה למה. מה שאתה אומר זה שאלה נפלאה, כי אתה הולך פה למקום נפלא ביותר, שאני יודע איך נדבר עליו, נשאיר את זה עוד להמשך השיעור, ואתה תראה בשני. אז נתן לך כל השאלות בנקודה הזאת. אומנם פלא גדול, צריך להעיר הערה גדולה, שהסוגיה הזאת היא במסכת בבא קמא, שמספרת על אותו שני האמוראים, היא מובאת, אותו סיפור מובא במסכת כתובות, בדף פ"ו. ושם רש"י, באורח פלא, מסביר את הסוגיה באופן אחר לגמרי. הוא אומר שרפא ורבא שהיו שניהם תלמידי חכמים, מגדולי האמוראים, והיה להם ויכוח לגבי שורף שטרות של חברו, איך לדון אותו. אם זה גרמה או גרמי וכו'. ורב אשי הקיף את רפא בראיות, והביא אותו למצב שהוא כפה אותו, לדון אותו כדינא דגרמי. יש מושג בהלכה, ההלכה מתייחסת לסוגים של נזיקים, נזיקים ישירים, נזיקים עקיפים, יש גרמה ויש גרמי, ויש הבדל בגרמה לגרמי, מי שרוצה, יש להסתכל בזמן שפ"ח. יהיה עוד שיעור. כן, זה עוד שיעור בדיוק, זה עוד שאלה מאוד גדולה, היום איך בתי דין בכלל, כן, איך בתי דין דנים גרמה, כי היום בדור שלנו, רוב ההזיקים הם בגרמה, הם לא ישיר, זה לא הזיק אותו באופן ישיר, ואיך אפשר לדון בעניין הזה. זו שאלה מאוד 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 גדולה, השאלה הזאת. אבל כל פעמים זה נשאיר את זה בצד. אבל כל פעמים בכלל רש"י מסביר את הסוגיה בצורה אחרת. אז אותו סוגיה, רש"י מסביר אחרת שם. אז בכלל הסוגיה הזאת, קודם כל הסוגיה הזאת היא בעצמה, היא חלוקה מה היה הפירוש שהיה שם. ורש"י בעצמו מפרש שתי פירושים. אז לכן, האור זרוע, אבל הוא נוקט את זה הלכה למעשה, וכמו שאומר הגאון רבי וייגר, הוא דעה יחידה. זו שיטה שנייה. שיטה שלישית מובאת בסימן של מ"ג בהלכות שבת. בהלכות שבת, סוף הלכות שבת, יש את הנושא של קטן, מה זה גרעה של קטן בשבת, שהגיע לגיל חינוך, לא הגיע חינוך, מובא ספר תרומת הדשן. אגב, שו"ת תרומת הדשן הוא שו"ת מאוד מעניין. שם אגב, זה ספר שנכתב, הוא היה מגדולי הראשונים, אבל הראשונים האחרונים הוא היה. ואיך? רבי ישראל, כן, רבי ישראל ישראל. והוא למעשה כתב ספר תשובות שאת השאלות הוא שאל בעצמו. הוא מאוד מעניין. כמניין דשן. כן, כמניין דשן. וזה ככה השאר כותב, שידוע שכל השאלות של תרומת דשן הוא שאל והוא ענה.
בנה את זה בצורה כזאת. אבל כל כדור, תרומת הדשן מביא דבר מאוד מעניין. אומר שבעיקר הדין, באמת, קטן שהזיק פטור. וזה דין זה צריך בושש, זה פשוט. אבל, אומר, תרומת הדשן, אבל ראוי שיצא האדם לידי חובה, לידי שמיים. זאת אומרת שקטן, שאומר לא טוב שיהיה עליו כל מיני דברים בקטנותו שעשה, הזיקים שלא פרע אותם. ולכן טוב שיפרע אותם הוא בעצמו, שיגדיל, שיפרע אותם לצאת לידי שמיים, אבל לא בעיקר הדין, לצאת לידי שמיים, ואיך אומרים? יש חייב לצאת לידי שמיים. יש בידי שמיים, יש מושג שאדם כלפי שמיים, מדיני האדם הוא פטור. ראיתם נקיים. כן, מדיני האדם הוא פטור, ולכן לצאת לידי שמיים. ככה מובא בשם תרומת הדשן, וככה מביא גם פתחי תשובה, נכון של משפט, בזמן ש"ג, למעשה שככה, נפסק שהוא פוסק למעשה, ככה צריך לנהוג עם מי שרוצה באמת להיות נקי לגמרי ולצאת לידי שמיים. אבל מה שלא אבא ישלם? איך? למה שלא אבא שישלם? או, השאלה למה אמא אבא ישלם. אמא אבא יש מקומו. עכשיו, ושאלה נוספת. עד עכשיו דנו בקטן. הקטן, כן. בסדר. השאלה נדון, עכשיו נדון בהורים. אבל לפני שנדון בהורים, אנחנו נראה אחות, השאלה שלנו, מה עם האבא? איפה האבא, נכון? הוא שתמס אותו, מה יהיה בזה? האבא, אם האבא לא, אם האבא יש לו אחריות. יש לו אחריות כלפי הבן, איפה האחריות של ההורים? כן, אנחנו רואים, הגמרא מתייחסת, היא מתמקדת בנקודה שקטן שהזיקו פטור, אז באמת על הקטן, אבל מה עם הגדול? הגמרא לא נוגעת בנושא הזה. כאילו, בפשטות זה רואים שהוא גם פטור האבא, אבל מה הנקודה שאולי כן יש לחייב את האבא, ואולי כן, אולי לא, זאת נקודה שאנחנו נראה תכף. אבל לפני שנמשיך לגבי ההורים, לגבי הקטן, יש חידוש מאוד מאוד מעניין של הדברי חיים. הדברי חיים מצאנץ, שמעתם על דברי חיים? מישהו היה בציון שלו, אני זוכר בציון שלו פעמיים, כן? הדברי חיים מצאנץ, הוא קבור בעיר צאנץ, קצת אחרי שנוסעים מוורשה, שעה וחצי מוורשה, שעה בדרך לדובלין, שם הם קבורים כל פושטי צאנץ, כן? גאונים עצומים. בחידושי הערים לחדש דבר מאוד מעניין. על פי מי? על פי הדברי החתם סופר. ואני אקדים טיפה הקדמה, בשביל זה עכשיו זה נקודה שאתה נגעת בה. אנחנו יודעים שבתורת ישראל הגיל הקובע לחיוב במצוות, לחיוב בתשלומים, שהוא נקרא איש, מה שנקרא, הגיל הוא גיל 13. הפוסקים דנו, מאיפה גיל 13 הזה? גיל חינוך. מי זה גיל? יש גיל חינוך, אבל למה על גיל 13? מה קרה? מה קרה? ואם הוא גיל 13 והוא לא כל כך חכם, ואם הוא גיל 13 והוא ילד גאון, אם הוא 12 והוא חכם. 12 והוא חכם, יש ילדים ל-6, יש להם... בני 8 של חכמים כמו בני 16. בדיוק, אז כל אחד לפי חופה, כל אחד יש חכם. 80 שאין להם כל אחד בהתפתחות השכלית שלו, כן? יש לו זאת. אבל קבעו מסורות גיל 13. מה זה הדבר הזה? גם בגיל קיום מצוות. גיל 13 ביום אחד חייב לקיים מצוות. הראש, בתשובה, הראש בסימן ח' כמדומני, רבינו הראש, שהזכרנו אותו, מחדש חידוש מאוד מעניין. אומר רבינו הראש, שמה זה גיל 13 ביום אחד? יש גמרא במסכת סוכה בדף אומרת, שיעורים, חציצים ומחיצות, הלכה משה מסיני. זאת אומרת, שיעורים, מה זה שיעורים? כזית, כביצה וכו', כל השיעורים שאנחנו מכירים, כן? 40 סיעה של מקווה, איפה זה נאמר? זה הלכה משה מסיני. ידוע לנו שהתורה ניתנה גם על הרבה דברים שהתנו משה בסיני, שעברו מדור לדור. וכמה גם נשכחו, וכמה חזרו, כן, היה ויכוחים, מי שירצה להיות הגמרא, במסכת גמורה ובפתיזה, שם הגמרא מדברת על העניין הזה של שכחה שהיה. אבל על כל פנים, יש הלכה משה בסיני. אומר, אז גיל 13 ביום אחד זה דין בשיעורים. כמו שיש לנו סוכה שכמה צריכה להיות, גובעה, כמה? כמה צריכה להיות? עד 10 טפחים, ושבעה עד 7 מינימום, ומעבר לשיעורים של מה ההלכה משה בסיני. אז הראש מחדש שכל הדין של 13 זה הלכה משה בסיני. ולכן אין לנו, זה חכמים קבעו, התורה שבעל פה הביאה שזה הגבול החותך, כן? כמו שכל דבר שיעור. אכלת כזית, ידע אכילת פרס, אתה חייב ללכת ברכה האחרונה. אכלת גרגיל פחות מכזית, אתה לא צריך ברכה האחרונה. למה? זה השיעורים. בעקבות השאלה הזאת, החתם סופר בא לחדש דבר מאוד מעניין. החתם סופר בא לחדש ולומר דבר שהוא דיברו לפני הרמב"ם. הרמב"ם בפרק ח' בהלכות מלכים כותב שבבני נוח, בן נוח, הוא אומר, מה עם בן נוח? מה איתו? האם גם שם יש את השיעורים? זאת אומרת, הרי בני נוח, כידוע, מה שכתוב בסנהדרין ודבר,
הם חייבים בשבע מצוות בני נוח, נכון? חייבים בשבע מצוות בני נוח. יש לו חיוב, לא דינו, לא תרצח, כן? כל האיסורים. השאלה ממתי הם חייבים, נשאלת השאלה, ממתי הם חייבים? הרב אומר שאצל גויים זה לא, אין את שיעורים. אצל גויים אין מושג של שיעורים. והראיה שגוי נהרג על פחות משווה פרוטה. תראה, אז לא היה לך למשה מסיני גם. לא, השאלה, אנחנו נגיד להם שגם להם יש איזה גיל מסוים. בעקבות הרמב"ם הזה, החתם סופר, ביורי הדעה, סימן שי"ז, כותב פשוט חתם סופר דבר מאוד מעניין. אומר חתם סופר, הוא דן לגבי קטן גוי שהיה מוכר 4 המינים. הוא שואל, הרי קטן שהיה גוי שמוכר 4, הרי קטן, ישראל שקטן, ילד קטן שמוכר, מהתורה אין לכחום אין כך. אבל תקנו חז"ל תקנת הפעוטות. יש תקנת הפעוטות שמופיעה במסכת בבא בתרא, דף ק"ה, כראשי תיבות קנה, ובמסכת כתובות ס"ט, שהגמרא אומרת שקטן, יש תקנת פעוטות, שתקנו שקטן יכול למכור ולקנות כדי חייו. לא אומרת, אם הוא רוצה להסתכל. עכשיו, אבל העניין הזה לא דאורייתא, הוא דרבנן. והיה לי שאלה גדולה, אם אני יכול לקנות לו 4 המינים, כן, הוא מוכר 4 המינים הקטן, זו שאלה גם מאוד מצויה. אתה הולך לאיזה בסטה, שיושב ילד קטן, ומוכר 4 המינים, כן? ביום הראשון יש דין לכם ב4 המינים, שזה דאורייתא. אז אתה קונה קטן קניין רק מדרבנן. אז לכן צריך להיזהר, כך כותב המחנה אפרים. כן, המחנה אפרים כותב על אפרים נבון, מגדולי חכמי טורקיה, כותב שצריך להיזהר לכתחילה לקנות 4 המינים ילד גדול ולא ילד קטן. אבל בא החתם סופר בבא ואומר, תקשיב, זה כל זה במה בישראל, אבל בגוי זה תלוי לפי הראש שלו. אם יש לו ראש, הוא עובד טוב, מבין מה הוא עושה. חריג, אז גם בגיל 7. גם ב7, המכן שלו יהיה מדאורייתא. הקניין שלו יהיה מדאורייתא, ולכן אומר חתם סופר, אם יש קטן גוי שמוכר 4 המינים, אתה יכול לגלות ממנו גם לחם ביום הראשון, אתה רואה שהוא פיקח, אתה רואה שהוא יודע איך לעבוד, כן? אז לכן זה החידוש של החתם סופר. בא דברי חיים ואומר, תקשיב, אומר, קטן שישראל, שהוא יש לו שכל והוא חכם והוא הזיק, הדין הוא שכן לחייב אותו. למה? יש לו שכל. אבל מה, בקטן יש לנו שיעורים? אז יש כלל בגמרא, במסכת סנהדרין דף נ"ט אומרת, שלא יכול להיות שגוי יהיה לו חיוב ולישראל יהיה פטור. לקמידי דלגוי אסיר ולישראל שער. אז הוא אומר, אם גוי שהוא פיקח הוא חייב... רגע, אני אומר פה, מותר ואסור. כן. זה אסור. הנשאר עליו אסור. השאלה אם הוא צריך לשלם. השאלה. משהו אחר. השאלה היא, אז הדרך חיים, באמת, משמע מהלשון שלו, שאולי עכשיו הוא לא תחייב אותו לשלם אולי ממניעים אולי טכניים, אבל מכאן הדין יש לו כסף שלו. נניח קטן הזה יש לו כסף שלו. תגיד, היו דורות קודמים, היו אנשים קטנים הולכים ומוכרים ועושים. אז אני שמעתי בשם הגאון מווילנה. כן. שאמר ככה, שילד מגיע לגיל בר מצווה, בת מצווה, כדאי להם לחזור בתשובה על עבירות שהם עשו מאז שהם הגיעו לגיל דעת. למרות שהם לא היו בר חיובה, זה בגלל שחס הקדוש ברוך הוא על ילדי ישראל. אבל באמת, ילד בגיל 12, יש לו שכל. חתיכת חזיר, והוא יודע שזה אסור ואוכל את זה. אז נכון, אז הוא לא יקבל מלכות, לא שום דבר. אבל מה? מצד העניין של היחס שלו לקדוש ברוך הוא, כדאי לו לחזור בתשובה על העבירה שהוא עשה. כן. אז פה נאמר אותו דבר, שמצד אחד יש עניין של חסי הקדוש ברוך הוא על ילדי ישראל, הרי הם פטורים, כמו פטורים מכל העונשים, פטורים גם כן מתשלומים. כן. אבל מצד, ואז אנחנו חוזרים לזה... זה תרומת הדשן, אז אמרנו. זה תרומת הדשן, אבל דברי חיים משהו שיהיה לו חיוב. זה רק מגיל דעת. למה? לא, לא, רק מגיל דעת, ודאי. לא, אנחנו אמרנו בהתחלה, לא תרומת הדשן. מי היה לפני זה שאמרנו? האור זרוע. האור זרוע. כן. כן? אז ילד בגיל 2 שעושה, שמזיק משהו, אפילו שיגיע לגיל להיות גדול, אין לו שום צד לשלם. הוא היה שויטר, אתה אומר. שויטר גם הוא. אתה רואה שהמשנה רואה לי השוטה. שוטה זה ברע, פשוט שבכלל לא בבן של זה. כן. אז אני אומר... אז ודאי שמדברים שהוא הגיע לרמה שהוא מבין, כן. אבל אי אפשר לחייב אותו. לחייב. מצידו... אז בדין לחייב משהו שאפשר לחייב אותו. כמו שקטן, גוי, בגיל 7 שהוא פיקח,
אתה תחייב אותו? אבל מה שכתוב שם בגמרא, מה שאסור לגוי, לא יכול להיות מותר ליהודי, כן. זה מדבר באיסורים. למה? גם מזיק זה איסור מזיק. זה, אבל לא תשלום. כל מזיק, בכלל יש לו איסור לפני. רגע, הוא עבר את האיסור. רבינו יונה, שלא תגזור. ברור שאסור לו לעשות את זה. אבל אני אומר שאי אפשר לחייב אותו את התשלומים. האיסור וההתר זה אחרת מעניין של תשלומים לגמרי. טוב, יש שתי שלבים, אבל בפשטות, זה מי שומע מה שאתה אומר, אבל הדבר חיים אומר לא. הוא אומר שבעצם לא, הוא אומר למעשה כיוון שהוא, כמובן שאם אין לו עכשיו לשלם, הוא משלם שואלתי, כן? אבל ודאי שיכל חיוב לשלם, כך הוא רוצה איתו. חידוש גדול. דעתי לך. דעת יחיד. כן, זה דעת יחיד, כן, דעת יחיד. עכשיו נראה מה למעשה, אז פה זה הקטן. דענו בקטן. מה עושים בבתי הדין? מה עושים בבתי הדין? תכף נראה להלכה מה עושים בבתי הדין, אבל קודם כל נראה מה חיוב, מה יש החיוב על ההורים. האם על ההורים יש איזה חיוב מסוים? והשאלה שהייתה, לפני כמה שנים, היה איזה יהודי בפרדס כץ שפגשתי אותו, ובמקרה הזו בני ברק שם, הוא סיפר לי סיפור. הוא אומר לי שהיה איזה מישהו בפרדס כץ, שהוא, היה לו איזה סכסוך שכנים עם איזה מישהו. והוא היה שולח את הבן שלו, היה לו בן מאוד פיגח, היה שולח אותו להזיק לאנשים, לאלה שהיה להם איתם סכסוך. והיה שאלה גדולה שם, עכשיו עשו תשובה אחר כך. הוא היה ירא שמיים כנראה. כן, לא, מה היה חילוני? הוא ידע את זה, אז הוא ידע את זה. הוא היה חילוני בהתחלה. לא, הוא ידע את זה. כן, עשו תשובה, לא, אז שאלו אותו מישהו, אמר שאותו אחד בסוף חזר בתשובה. אז אולי גם שאלו את זה משמע, אבל אותו אחד, הוא שלח את הקטן. הוא שאל אותו, האם פה במקרה הזה יש לחייב את האבא? אנחנו נצא מתוך נקודת הנחה שקטן כי הוא פטור, כן? אבל עכשיו השאלה אם יש לחייב את האבא. השאלה הזאת היא שאלה מאוד מעניינת, שתלויה בשאלה מפורסמת. האם יש שליח לדבר עבירה? ידוע לנו... אבל קטן לא יכול להיות שליח בכלל. בוא נראה אם צריכים לדעת שליחות או לא, זה השאלה. בוא נגיד שזה לא יותר גרוע מכלב. למרות שבכלב הוא חייב שמירה. כן. אבל אנחנו מדברים על משהו אחר. מישהו משסה. משסה את הכלב. כן, בחברו לנשוך אותו. אפילו שזה מה שנקרא שור תם, הוא חייב לשלם. משלמים כסף מה? יש כלום מחויב לשמור, אז אני אומר, אז למה? אז עכשיו, זה לא שהוא צריך בשמיר, זה לא מדין שמירה, זה מדין מזיק. כן? אז אם כן, בילד שהוא שולח את הילד, שזה לא יהיה יותר גרוע, שהוא משסה את הכלב. כן, אבל משסה את הכלב, זה... הכלב אין לו דעת, זה לא מדין, זה לא מדין. קטן, זה ממונחה שהזיקה. הרי ידוע את החקירה המפורסמת של הרב שמעון שקופ, מה? גם הרבי המיטל, זה גם מופיע בעוד כמה האחרונים, גם של קובץ שיעורים של רבי נכון פסרמן, מופיע מה החיוב שהאדם המזיק, שהאדם שהממון שלו הזיק. האם מצד שהוא לא שמר או מצד שהוא פשע, כן? האם זה ממונו המזיק או שהוא בעצמו פשע. אבל זה הכל שיש לו חיוב ואחריות כלפי הדבר. אבל פה רואים שלך, אבל הקטן ילד שלי אין לאחריות עליו, כמו הלשון. זה גם אגב, זו שאלה מה שאתה אומר. אני תמיד הסתפקתי, למה אבא לא חיוב על הקטן? בגילים צעירים, זה יכול להיות שהוא כן צריך לשמור. אז תכף נראה שיש סוגיה אחרת. 10, 12. יש סוגיה אחרת שתכף ניגע בה, שאתה תראה שכן יש מקום, אבל לפני כן. השאלה היא קודם כל, אם האבא שלח, היה לו בן 8, שלח אותו להזיק. האם יש מקום לא מחייב את האבא? אז יש לנו כלל, יש גמרא מאוד מפורסמת, גמרא במסכת סנהדרין כ"ט. הגמרא אומרת שמה, הרבה טענות היה לנחש הקדמוני. הנחש הקדמוני שהוא הפית את חווה, למה ראשון, היה לו הרבה טענות להיפטר. כי מה היה אומר? דברי הרב ודברי התלמיד וישורים. אני שלחתי אתכם לעשות העבירה, ואתם, שליח על העבירה, אתם לא טיפשים. זה לא יש, אבל ששלוחו של אדם כמותו, אבל שליח לעבירה אין. למה? כי דברי הרב ודברי הרב וישורים. דנו בגמרא ובראשונים, האם יש מקרים שיש כן שליח לדבר? כן? אז הגמרא במסכת במציע דף י' הגמרא מפורסמת, הגמרא מדבר שתי דעות, מתי יש כן שליח לדבר? נניח, אם אותו אחד שהוא שלח, הוא לא ידע שזה אסור. נכון. כן? אם הוא ידע שזה אסור, האם הוא לא ידע, אז אין פה דברי הרב ויהיו תמיד בישונים. דבר שני, עוד דבר נוסף, שדרך אגב, שיבה היא לא אביב. זאת אומרת, אם האדם היה, נגיד שיש לו אפשרות לעשות או לא לעשות, אבל אם אין אפשרות, אם הוא באמת מחויב לעשות את זה, נגיד מצד שיקפו אותו או משהו כזה, אז
הוא לא יהיה פטור. עכשיו, קטן ששלחת אותו, אז לכאורה הוא נקרא כשהוא לא יודע, הוא קטן, גם אם יש לו דעת, אבל עדיין הוא מוגדר כדבר שהוא לא, אין לו דעת, איך אומרים לדעת, דברי הרב, הוא חלבי שומעים. כי הוא מחויב כאילו לאבא שלו, הוא אומר, אבא שלו אמר. כבד את אביך ואת אמך. כן, הוא עושה את זה. כן, אז לכן מה? לכן לכאורה, אתה תבוא ותגיד שפה במקרה הזה, יש לי דבר עבירה, נכון? לכאורה, יש לי דבר עבירה, נכון? שלא יהיה אחרת מעילה ויש בהלכות מעילה. לא יודע. נכון, שלא יודע. נכון, במילה יש כן שליחות, נכון, במילה יש שליחות, זה אחד הסיר, זה אמרה בדף ב' בספר קידושין, שמילה יש שליחות. השאלה איך אנחנו נגדיר את קטן. האם קטן למעשה, אם הוא בר דעת, אז מצד אחד יכול להגיד שאולי הוא חכם, הוא יכול להגיד לאבא שלו, אני לא רוצה. כן, בעיה אבינו בעיה, לא אבינו. אבל את כל הסיבה של הפטור שאנחנו פותרים אותו, כי אנחנו מגדירים עד גיל 13 שהוא לא בר דעת מספיק. אז גם בנוגע לאבא שלו, הוא לא נקרא בר דעת, פתאום שפה נגדיר אותו כבר דעת. אתה אומר שפה, מכיוון שהתורה אמרה, שיעורים. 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 אז גם פה הוא לא נקרא בר דעת. אז הנה, לכאורה צריכה להיות שליחות. כבר שליחות, נכון. אבל נכון שזה בגלל בר דעת, זה המועד, זה רמה הקדוש ברוך הוא 13. השאלה היא, ואולי בגלל שהוא עצמו לא בר חיובה, אז גם האבא לא. חיובה, אז גם האבא, כי השליח צריך כל דמיד יעביד המשליח זה לא המשליח לעשות. המשליח והשליח צריך להיות אותו דבר מבחינת רמת החיוב. מכיוון שהקטן הוא לא תוכנית מול האבא. מי אומר שזה מותר לו? אז אין שליחות בזה. הוא לא מותר לו, אין שום היתר לילד להזיק. לא, יש לו. שום היתר. אין שום היתר בעולם. אסור לו להזיק. אבל זה מצד מה? מצד החינוך. אבל מצד מצווה, לא אומר זה איסור בתורה. זה לא כמו גדול שהזיק שאומר לנו מצווה. אבל אין פה היתר שאומר שמותר לו לעשות. זה היתר מדין חינוך, זה לא מדין עיקר הדבר. זה מדין לחנך את הילד שלא יגזור. הכל פעמים יש לדון בשאלה הזאת. יש צדדים לפה וצדדים לשמה. הרוב נוקטים שלמעשה שקטן שנשלח על ידי האבא פטור. פטור? כן. וואו. האבא פטור. למה פטור? אלא, אבל הם טוענים שכמעט לא שתי לא מדעותיו לגעת חיים. אז לכן מה מתייחס? כיוון שהבן פתור, גם האבא חייב פתור. אותה במדין זה שהקטן לא מבין, לא יודע. יש לנו במשנה שמה, בבבא קמא, שאם הגנב הזמין את הכהן לגנוב, הגנב חייב. למה? כי הכל לא יודע שזה מעשה גנבה. אז במקרה כזה זה מתייחס למשתלח, וגם פה קטן לא מבין, הוא נקרא לא יודע. אז למה לא נייחס את זה למשתלח? יש לי שאלה. זה שאלה, אני ראיתי את הדעות שאומרים ככה, יש גם דעות כמו שאתה אומר. אולי יש דין, אולי אפשר לדון אותו. יש לדון. יש דין, כן. אולי אפשר לדון אותו מדין משפט המלך, כמו שהר"ן אומר. על פי דין תורה יכול להיות שאבא פטור, אבל כך נוציא אבא שאנחנו יודעים ששלח את הילד שלו, כמו שיש משפט המלך. יש, אז ככה יש. משפט בית הדין. לא, יש, באיזדין הפקר, באיזדין יכולים לראות שיצאו מזה קטסטרופה לכל החברה. זה הר"ן של משפט המלך. אולי באמת, אם זה מקרה שהוא מצוי. עד כאן. עד כאן. תראה, זה ודאי, זה מה שאתה מביא לסימן ב', סימן ב' בעיניים, בחור שם משפט, שכותב שאם יש איזו פרצה בעם ישראל, שכל מיני, נגיד אז ודאי שיש מקום לחייב בצורה כזאת, את ההורים, כן, לא את הילד. נראה שזה יותר גרוע ממשפטי הגויים להגיד שהוא יצא ככה אבא חופשי, יודעים שאבא שלח את הילד לגנוב. זה נכון. הרב שטרנבוך כותב בתשובות והנהגות, הרב שטרנבוך הוא היה הרב של דרום אפריקה. הרבה שנים. עוד חי. הוא בן 100 היום. הוא איתי בן 100. הרייבד של העדה. הרייבד של העדה החרדית, כן. והוא למעשה כותב, יש לו שו"ת נקרא תשובות והנהגות. כן, שו"ת תשובות והנהגות. הוא כותב, הוא אומר דבר מאוד מעניין. הוא אומר שכיוון שלאבא יש חיוב לחנך את הילד, יש מצווה, הרי הילד הקטן אין לו חיוב מצד עצמו על המצוות, אלא מצווה על האבא לחנך. הוא אומר, כיוון שיש לך מצווה לחנך, אז חלק ממצוות חינוך זה שאתה תתן לילד כסף, תגיד, אתה עכשיו תלך ותשלם. כך הוא אומר, זה חלק ממצוות החינוך. כן, אומר לך, אתה ריזקת, נכון שאתה פטור, אבל יש לי מצווה לחנך אותך. וחלק מגדרי מצוות החינוך הוא להראות לקטן, קח כסף ותשלם עבור מה שהזקת. זה אחד, דבר נוסף. הרב זולמן נחמיה גולדברג, מורנו ורבנו, שהיה בנו גם משעבדים כל שבוע, מגדולי החתן של הרב שלמה זלמן אוירבך, גאון עצום ואדיר. היה
משהו, לא יודע מישהו זכה להכיר אותו, כן, היה גאון עצום ברמות, אני חושב שלא היו כמעט, אולי חוץ גם בהיקף וגם בעומק, לא היה, אני חושב, כמו, אולי בהיקף, אולי הרב עובדיה עבר אותו, אבל בעומק לא היה בדור, אני חושב מישהו יכול, ממש. הגרזן. הגרזן, הרב זלמן נחמיה גולדברג, שהוא כותב, דן בו דבר מאוד מעניין, הבאת לילד קטן כדור. הבאת לילד קטן כדור לשחק בכדורגל. והקטן הזה לקח את הכדור ושיחק ושבר זכוכית. אומר הגאון זלמן נחמיה גולדברג, אומר, לכאורה יש לחייב את האב, מדין מה? אומר, כמו יש לסוגיה שכתוב שהכלב שנטל את הדלי, אתה לקחת שאדם מסוים, נתן לכלב שלו, או לאחד מהדברים שהוא חייב באחריותיו, נתן לו חפץ מסוים, והוא עם החפץ הזה הלך והזיק. אז הגמרא אומרת שהוא חייב לשלם. אז אומר הרב נחמיה גולדברג, אומר, תשמע, זה לא גרע, אם נתת לקטן דבר מסוים, שהוא יכול לגרום להזק, אז יש לך, באופן רגיל, התורה פתרה, כי מה היא אמרה? היא אמרה, הקטן שלך שהזיק, אז קטנים דרכם ללכת ולהשתולל. אז חז"ל אמרו, תשמע, אי אפשר כל פעם לחייב את האבא, זה יכול להיות פה קטסטרופה, אז ראו שגם הסתכלו על האבא, שהאבא לא יכול ללכת עם הילד שלו לכל מקום איפה הוא נמצא. אז לכן אמרו, פתרו אותו, זה היה מין כזה, ראו כזה, יש פה ירדו חכמים לסוף לאדם של בן אדם, וראו שאנחנו נבוא ונאמר שאת הקטן הזה אנחנו למעשה, בגלל האבא אנחנו לא כל פעם נחייב אותו, כי יכול לצאת פה כל הזמן חיובים. אבל הוא אומר, אבל אם אתה הגדול, נתת לילד דבר שיכול לגרום להזיק, אז ודאי יש מקום לחייב. הוא אומר, זה דומה לאותו אחד שנתן לכלב, נתן לו את הדלי, והוא הלך והזיק איתו, עשה איתו פעולה של הזיק. אז לכן הרב זלמן נחמיה גולדברג אומר שאם האבא נתן לילד משהו שגורם להזק, והילד הזיק עמו, יש מקום לחייב. למה לה רק יש מקום? מה ישנה מה שהולך את הבירה ביד חרש שוטה וקטן? כן. חייב? אם היה להבה, חייב? כל הלא. שואל שם הרבה יוחנן. נכון. אבל אם הוא שלח להבה, הוא ודאי חייב? אבל השאלה על האהבה שלי הייתה, השאלה של הבעלים אני מגיע והוא אבישי ישמש פשע בנורא. אז השאלה מה אם אתה מסביר את זה שזה הייתה לאהבה שלו, אז יכול להיות שזה עוד הוא מביא לאהבה מהכלב, אם זה לאהבה שאבא... עכשיו גם מדובר בקטן. שהוא הולך, השאלה שמה, אם הוא הלך, זאת אומרת, אתה נתת לו דבר שהמטרה שלו תהיה שהוא ילך איתו. אפילו אם לא נתתי לו כדי להזיק. כן, ברור. בעצם העובדה שהמצאתי לו את הלהבה, היא לא סיבה לחייב. נו, זה לא פה שהיא שייכת לך, הוא כותב שזה מצד השייכות, כאילו נתת דבר של חפץ שלך, שהוא גורם להזיק למישהו אחר. למה לא לכאורה מפורש במשנה ככה? השאלה אם באמת זה הפשט במשנה, שבאמת הוא נתן לו של עבד שלו, ואמר לו... בשלט נדמה לי כולנו, מודוש חייב. נתן לו בחלט, כן. בחלט, בשלט, כולם מודים שחייב. מה ישנה? לכאורה זה אותו דבר. כן, אולי שם זה יותר, אני אומר, יותר פשוט, כי אולי שם באמת הוא הלך עם דבר שיש לו בר יזקה, שהוא ודאי... שהוא הולך לשרוף. זה כמו חיצו. אתה אומר... גירה דילי. שהוא לקח כלי, וכלי זה דבר שלא בר יזקה, ואז הוא הזיק. כן, הכדורגל זה לא משחק למעשה. כן, מעשה משחק, לא... לא בריא. יש דבר נוסף, יש סוגיה, היה שאלה של סוגיה, שהאמא לוקחת או אבא לוקח ילדים קטנים בסופר, והילד הקטן בסופר מתחיל לגעת דוחף את היד. אז ראיתי בפוסקים שאומרים, כמעט מזיק הוא פטור, אבל נהנה, אם הוא אוכל ונהנה, משלם מה שנהנה. איפה אנחנו רואים את זה? ששן וקרן, שן ורגל ברשות הרבים. כתוב מה שנהנה, גמרא, כן, מפורסם, משלם מה שנהנה. אז אתה רואה, הוא אומר, אף על פי שיש פטור, אבל מה שנהנה חייבים לשלם. אז הוא אומר, ואחד, דבר שני הוא אומר, סוגיה במסכת בבא קמא. מי צריך לשלם? המעמיד בהמתו על קמת חברו. ראית את הסוגיה הזאת, הגעתם לזה? תגיעו בדף נושא. יש נידון אדם שהביא בהמה, והעמיד אותה על קמת חברו. והבהמה הזו אכלה. השאלה היא מדין מה הוא חייב. חלק מהראשונים רצו להגיד שהוא חייב מדין שן. יש פגועים שן. הבהמה נהנתה. אבל יש הרשב"א כותב
שאם אתה נאמן קמת חברך, אתה חייב אישור עד הממ"ד. זאת אומרת, אתה הבאת אותה לפה, ושמת אותה פה שהיא תאכל, אז אתה נקרא האדם המזיק, זה לא שהבהמה שלך הזיקה. על פי היסוד הזה, ראיתי באחרונים, ראיתי את זה בשיח איתך, גם כן עוד כמה ראיתי את זה במקומות, וראיתי את זה גם כשהביא את זה הרב אריאל, הרב יעקב אריאל, רבה שלנו גם באיזה מקום, ראיתי את זה. פועלה של תורה. כן, הוא כותב שמדין זה שיש לך, אם אתה מביא ילד קטן לחנות, ואתה גורם לו לכך שהוא יסתובב במקומות ויאכל, אתה חייב מדין אדם המזיק, אתה חייב. וזה לא גרם ממאמין קמת חברו, כי זה כבר נפח להיות אדם המזיק, זה כבר לא בתורת שמירתם עליך ואתה הגעת. אז לכן באמת הוא כותב, וראיתי את זה בשיח יצחק בקודם, רדמונים יודע שהוא כותב שבכזה מקרה כן יש לחייב את ההורים. זה בדיוק אותו דבר, מאמין למה שמת בהמה, אני יודע את זה ניטרלי, אני לא שמתי אותו. לא, זה ודאי שזה תביא אותו לסופר. קטנים שהולכים ורצים, כל מי שלפי ילדים קטנים יודע מאמין. מה קורה שבן אדם מכניס לילד קטן שלו לחנות של זכוכית? נכון, אותו דבר. אותו דבר. זה לא שייך לעניין. כן, כן. הוא נהנה לשחק. כשהוא אכל, הוא גם חסך לאבא שלו. כן. לא. יש לו את המושג הזה בגמרא. כן, כן. כן. הוא לא לגבי הבהמה, הוא מצליח שהוא לא צריך לצאת לאוכל בבית. נכון. משלם מה שנהנה, כן, ודאי. אבל רבותיי, מה שנהנה האבא, לא מה שנהנה הילד. כן. האבא, כן, זה אני יכול האבא, הילד הזה כבר... ראינו רבותיי את הנושא הזה, אגב בחוק, מה החוק הישראלי אומר בעניין הזה? החוק הישראלי באמת הוא מעיקר הדין נוקט שקטן שהזיק, שההורים צריכים כן לשאת באחריות. בכל חנות שאתה נכנס, שברת, שילמת, מה? וגם על ידי קטנים. לא, הבעיה זה הילד. ילד, גם הילד. החוק הישראלי... יש לאבא מחויבות. כן, החוק הישראלי, זאת אומרת, בדרך כלל אנשים לא הולכים ותובעים את זה, אבל אם זה... כי בדרך כלל לא ילכו לתבוע איזה ילד, אבל אם החוק... יש איזו סמכות מסוימת שהחוק כן מתיר למעשה לחייב. וזה דבר הלכה למעשה מה קורה. הלכה למעשה באמת קטן שהזיק, כיוון שנפסק בשולחן ערוך שהוא פטור, הוא פטור. פטור. מי שרוצה לעשות כמו האור זרוע, כמו תקופת הדשן, שיגדיל, שייתן מה שאם הוא מכיר את אותו שהזיק, ייתן משהו כדי לצאת בידי שמיים. זה מעיקר הדין. לגבי ההורים שהזיקו, באמת התשובות הנגות זה אחד הדברים שבאמת כן אפשר לראות אותו הלכה למעשה, שמדין חינוך שכן האבא ייתן כסף לקטן ויגלות לשלם כדי לחנך אותו שלא להזיק ולא לגזול. אבל אם האבא לא עשה את זה, אז בעיקר הדין הוא לא פטור. אלא אם כן הוא באמת הביא אותו למקום וגרם לו שהוא יבוא ויזיק ויוכל, אז אם הוא אכל הוא שלם תחי שלו מה שנהנה. ואם הוא הזיק, אז יש מקום לחייב אותו מצד מעמיד בהמתו על קמת חברו. לגבי שליח, אם הוא עשה את הילד שלו לשלח אותו להזיק, אז ודאי שפה יש מקום לחייב מדיני שאין פה שליח מדבר עבירה, והוא יהיה מיוחס אליו והוא יהיה חייב לשלם. זה דעת רוב הפוסקים, הלכה למעשה. אז הנה נגענו בסיפור מאוד יפה. בבתי ספר יש הרבה פעמים את השאלה הזאת, הנה הוא סיפור. זו שאלה למעשה. וידידי אבלוב, הבן שלי היה בכיתה ג', כן. הוא שיחק כדורגל ושמע שמשה בזה, חייבו אותי לשלם, אני שילמתי. כן, אז בדין חינוך, אבל היית תקדם את אתה הקטן. יכול לתבוע אותו מהיום אחרי 40 שנה. עם הצמדה. מה זה? הרב מרדכי אליהו, הייתה לנו בעיה גם כשהייתי בבית ספר. נכון, זה שאלה. עם התלמידים שהם שוכרים, הם גם אין אחריות. הוא אמר שבית ספר, כדי להגן על בית הספר, יכול בית הספר לתקן תקנות, והתקנות מחייבות. זו סברה מעניינת. אז לפי זה בית ספר יכול לתקן תקנות, כי אחרת התלמידים ישמרו לכל היום שולחן. שולחן לא בזה, זה יהיה נורא. אז ההורים כאילו מתחייבים להיות אחראים. אחראים על... זה כל תנאי שבממון קובע מצד התקנות. בדיני ממונות, כל תנאי שבממון קובע. אם סיכמו, אם ההורים חתמו על תחילת השבוע חוזר. גם בלי לחתום. גם בלי לחתום. יש גם בתי ספר שלוקחים צ'ק ביטחון, אפילו מזמן ביטחון. אני לא יודע לא, בארץ זה לא יקרה. אז זה כבר תקף. שבעזרת השם אנחנו אומרים, טוב, ראינו את הדברים רבותיי, אז ראינו איזה דברים, איך התורה מתייחסת לכל דבר, כל דבר שהיה שמתקיימת, איך התורה מתקיימת, איזה טוב דעת ודעת, ואיך הדברים מקבלים נופח בראשונים ובאחרונים,
ושבעזרת השם נמשיך לדבר, ליהנות מנועם. אני מאוד, אף על פי שיורד דעה ומור החיים, דברים נפלאים, אבל חושן משפט, דברים שבאמת, כי זה חיזוק. למה דווקא חושן משפט? כי זה חיזוק. החושן משפט מבטא את הפרהסיה ואת כוח המשפט של התורה. ולכן כל כך חשוב לחזק אותו, שכיוון שאנחנו עדיין נמצאים בדור, אוטוטו זה ישתנה, שהמשפט התורה עדיין הוא לא השולט, אבל בעזרת השם, בקרוב ממש, אנחנו ישיב השופטינו כבראשונה, בעזרת השם שמשפטי התורה יהיו ונהנה מהם. יש לי דקה בשאלה על העניין של המנורה. איך? על העניין של המנורה שהתחלתם. המנורה, נו. איך הצליחו החשמונאים לעשות מנורה של זהב, מיקשו, מה שמוישה רבנו לא הצליח לעשות? מה אתה אומר? אני מה? בית המקדש, בית המקדש. תשבי. אולי לא עשו מקשה.